שלום, הגעתם לסלון קלות הילה שלום. מיד נענה ונשמח לעמוד לרשותכם. בסטודיו שלנו תמצאו סמלות קלה וערב יוקרתיות וייחודיות להתאמה אישית. נבחר סגנונות וקולקציות איכותיות עם דגש על הפרטים החשובים לך, וכל זה בליווי אישי עד היום המאושר בחייך. כתובתנו, התעשייה 8 ירושלים. בקרו אותנו בפייסבוק, הילה שלום, הבחירה הנכונה.